טקס פתיחת חגיגות. טקס פתיחת חגיגות יום העצמאות. אוקיי, חברים, אני, יש פה גדר, כבשה, ואיש עם בעיה. מכיר את הספר? את הבעיה מכיר. את הכבש אנחנו מכירים, זה מה שיהיה על האש. לאיש אחד קטן הייתה בעיה אחת גדולה. בגלל שאהבת כל הימים חשב עליה כל עוד, חשב כל כך הרבה עד שלא הצליח להירדם. כך שבעצם היו לו שתי בעיות, אוקיי? אבל לפחות לאחת הבעיות הייתה לו דרך לפתרון, כי הוא ידע שרואים שהשיטה הכי טובה להירדם היא לספור כבשים. למרות שהוא עצמו עוד לא ניסה את הדרך הזו, החליט שזו הזדמנות לנסות. בהתחלה הכבשים הסתובבו לו סתם בחדר, בלי שום כיוון ומטרה, והיה מאוד קשה לספור אותם. אז הוא החליט לדמיין להן גדר באמצע החדר, ופשוט לספור אותן כשהן עוברות אותה. הוא הזמין אותן לעבור את הגדר מאוד בנימוס, למרות שבעצם לא הייתה להם ברירה אחרת. עכשיו, גם לכבשים הייתה בעיה. הם התחילו לעבור את הגדר אחת אחת, ולמרות שכל כבשה נראתה בדיוק אותו דבר, והגדר נשארה אותה גדר, כל כבשה עברה אותה בצורה אחרת. הראשונה קפצה מעל הגדר כמו שרואים בכל הספרים, כמו שכל כבשה צריכה לעשות כשהיא נפגשת בגדר. השנייה דווקא נדחקה מתחת, האחרת כנראה מתוך ייאוש או בגלל שחשבה שהיא מספיק חזקה, נכנסה עם הראש בגדר. ופה יש סיפור על כל כבשה וכבשה. מה זה? זה איתה עם הראש בגדר, כן. והייתה אחת שניסתה לחשב, ואחת שהתייאשה ולא הבינה בכלל למה, ואחרת ניסתה לשכנע את השאר שהגדר לא נחוצה בכלל. מי זה דרך אגב? בואי מסתר. לא בואי מסתר. שמת הלב. שמת הלב. אחר כך הגיע כבשה, כמו כל הקודמות, הכבשה מלך קטן על הישבן, ומשום מה הגדר, כשראתה אותו, הנמיכה את עצמה בהכנעה. גם את זה אפשר לשאול. גם את זה אפשר. הייתה כבשה שוויתרה, והכבשה שאחריה, במקום לעבור את הגדר, ניסתה לרדוף אותה ככל האפשר. בקיצור, מלא כולם בעיות. רק כבשה אחת, גילתה שלפעמים יש דרך ממש פשוטה לעקוף את הגדר. אז רועי, יקירי, זה בשבילך. זה בשבילך. על התרגיל הראשון שאנחנו עוברים איתך, וזה מכולנו. זה ספר קבלת החלטות. ואנחנו מאחלים לך שיהיה בהצלחה. הפתעת אותי. אז גם אנחנו מפקדי הענפות במילואים, גם אנחנו מחויבים לטול ולמקצועיות, זה הטול שלנו. והחלטנו להעניק לך מדליית כל כבוד על הפעם הראשונה, נראה אותך בפעמים הבאות. ואחרי מותי והפתעה... שלום, זה סיפור על פרות. זה אנגוס, זה אנגוס, זה אנגוס. קיבלנו חיזוק שזה הדבר הכי נכון היום. נראה לי עם הדרגות מתחילים לדבר הרבה. אז אני לא אדבר הרבה, כי אני כולה אלוף משנה. מה תקרא את כל זה עכשיו בחיר? אז מה היה לנו שם? משפטים מחוזיים מאוד ממערכוני הגשש החיוור. שלום, תקרא. שלום, אתה חייב, אתה לא יכול לדבר אותו דבר. ללמוד לדבר. וזה מכולנו. וכמובן, שיהיה הרבה הצלחה. ואנחנו גאים, אתה גדלת איתנו פה, וזה אחלה טוב לנו. לך יש מדליה תן עליך, כי עוד לא הוכחת כלום בתוך הדבר. עכשיו, להרמת הכוסית.